ברוך השם, כן ירבה וכן יפרוץ. תגידו אמן. ערב טוב רבי יוסף. תחיל רבי בן ציון. ערב טוב לכולם. כבוד הגאון הגדול, מעוז ומגדול, עם אחה גדולה שראיתי אותו שהגיע שם. באמת, אומר לכם, אני לא צוחק איתך. ראיתי אותו מאוטו מרחוק, ויפוג ליבו. שהשם ייתן לאשתו רפואה שלמה, רפואה, תן לשמת הגוף, רבי יוסף רומנו שליטה. לא ידע מינן זיווח ויקרח בעזרת השם. עד 120 כ-20. זה נער לא ימיש מתוך אוהל. זה דוגמה של אדם שהוא לא מגיע לשיעור, אנוס ברמה הכי גבוהה שיש. אני אומר לכם בשיא הרצינות. אני פעמים מדבר עם אשתו, תאשרי לו מקרה חריג, ככה. אז בעזרת השם יהיו בשורות טובות, ואנחנו שמחים מאוד שחזרת, ברוך השם, פה, לנהל את הקהילה בעוז ותעצומות. אנחנו נמצאים בסימן צדיק סעיף ת'. עסקנו שבוע שעבר בנושא של התפילה בבית כנסת עם הציבור. עכשיו ניגע בעזרת השם בפרט השני, שגם בו יש הרבה פרטים, מתי כן, מתי לא. נקרא את מרן שולחן ערוך עוד פעם, סימן צדיק סיפטט. השתדל אדם להתפלל בבית הכנסת עם הציבור, הסברנו מה זה השתדל שבוע שעבר, ואם הוא אנוס שאינו יכול לבוא לבית הכנסת, יכוון להתפלל בשעה שהציבור מתפללים. תתפלל עמידה בבית, אם אתה מתפלל בבית, בזמן שהציבור מתפלל עמידה. תכוון איתם, תתחבר איתם. והדין, בני אדם מדרים ביישובים, אין להם עניין. כל מקום התפללו שחרית וערבית וכו'. וכן אם נאנס ולא התפלל. עכשיו, למה שחרית וערבית? שחרית זה בנץ. וערבית בזמן. וכן אם נאנס ולא התפלל בשעה שהציבור, התפללו הציבור ומתפלל ביחיד, אף על פי כן התפלל בבית הכנסת. על זה נדבר היום. נתחיל עם זה. אומר מרן עוד חלק. אתה לא מתפלל בשעה שהציבור מתפללים. לא יכול. לא יודע, פספס. ציבור שלא מתפללים בנץ, מסכן היה חולה, קם לך בשבע. אומר מרן, מתפלל ביחיד, תתפלל בבית הכנסת. אומרים, אם הוא יכול, היה אנוס. אני לא אשכח להזכיר זכות הלימוד לעילוי נשמת שרה בת רחל, שהיום פקידת שנתה. מה הסיבה? אומר המשנה ברורה, בית כנסת זה מקום קבוע לקדושה, שימו לב, ותפילתו מתקבלת יותר. גם מי שמתפלל ביחיד, עשרה זה משהו אחר. זה כבר, יש לה תפילה עלייה אקספרס. אין כתרוגים כמו ביחיד. אבל גם ביחיד שקשה, יש קושי ויש כתרוגים, שאתה מתפלל יחיד בבית הכנסת, התפילה מתקבלת יותר. אז גם ביחיד מתפלל בבית הכנסת. עכשיו, בא משנה ברורה. אומר, יש אחד, בוא נגיד, מוסר שיעורים בשכונה. בוא נדבר, נהיה מעשים. בוא נגיד, רב בית כנסת, רב קהילה, ו... לא ניתנה תורה למלאכה שרת. בני אדם, מסכן, נאנס, לא הרגיש טוב וקם. אומר, אם אני הולך להתפלל בבית כנסת, מה אנשים יגידו? תראה זה, בא להתפלל בתשע. איזה רב זה? ולא רב זה, מתפלל ביחיד. עכשיו, אנשים לא מפעילים ראש. קו זכות, לא קו זכות. אומר הרב, הלכה למעשה, לך מותר להתפלל בבית. יפה מאוד, גם שם הרב, שבט הלוי דן לגבי ספירת העומר. יפה מאוד, אם הוא שכח. שר כוח רבי בן ציון. אבל פה אנחנו מדברים על תפילה, מותר לו להתפלל בבית. ולמה? אומר, אני אצא, מה יגידו? תראה, זה הרב הזה, זה השם. אף אחד לא הולך בודק אותו, מסתכל, רואה אותו מתפלל. אם הוא חולה, מה הוא בא לבית כנסת? מתפלל ביחיד, מה הוא בא בשעה הזאת? אתה יודע מה הוא עבר? אתה יודע מתי הוא קם? אולי הוא בכלל 4 שעות כבר ער מסכן ולא מצליח להתמודד בכלל. אבל מה? אין מה לעשות. יש שיעור קו זכות, זה סיפור אחד. כן? אבל צריך לדאוג לכבודו של האדם. עכשיו,
אומר הגאון הרב אוירבך, עדיף להתפלל ביחיד בבית בשעה שהציבור מתפללים, מאשר בבית הכנסת לא בשעה שהציבור מתפללים. אבל האמת היא, לא, איך זה? בוא נקרא את מרן. ואם נאנס ולא יתפלל בשעה שהציבור מתפללים, אף על פי כן, מה שמע במרן? שזה שלב הבא. כן? רק הרב אוירבך אומר, אני לא יודע אם אומר את הדיוק שאני אומר, כן? אבל מי שקורא מרן, זה פשוט שולחן ערוך האמת. בדירוג, שעה שהציבור מתפללים. לכן אומר, עדיף בבית, בשעה שהציבור מתפללים, איך זה קורה? מסכים, צריך להזדרז, אם לא, עכשיו, בבית כנסת, לא משנה איזה סיפור יהיה, להתפלל בבית כנסת, יהיה ביחיד, לא בשעה שהציבור מתפללים. עדיף בשעה שהציבור מתפללים בבית, מאשר שתיהם ביחיד. אשר ביחיד בבית הכנסת. מה לכוון? כן, כן, הוא מכוון שציבור מתפללים. כן, כן, כן. איך? כן. כן, כן, כן. צריך לכוון לציבור מסוים. שאם לא כן, שאם לא כן, אני מבטיח לך שבכל דקה יש מניין כזה. תכוון או איצקוביץ' או זיכרון מוישה, אתה מסודר. אין, יש לך כל הזמן. ערבית, תבוא עכשיו 2-3 בלילה. מתי שאתה בא, יש לך. הלאה. לא, צריך לדעת את המניין. נכוון למניין. להתחבר איתם, אתה מכוון איתם, אז אתה בעצם אומר, אני איתם, מתפלל איתם עכשיו. יש הכוח, מחילה רבי יעקב. לא, לא חייב רק עוד שוגר, מה פתאום? מי שכתב כן, לא הביא אפילו מקורות לדברים. אני לא, אני אמרתי. אני אמרתי. נכתוב את זה גם. איך? כן? כן, כן. בקורונה התחברו איתנו מצרפת, מאיפה לא? עשרות מדינות, לא רק פה. חייבנו, בשבת מה היינו עושים בקורונה? זוכים בקורונה מה היינו עושים בשבת? הייתי מכריז יום חמישי, יום שישי. רבותיי, ראש השנה כיפור. מי חלם שראש השנה כיפור? אתם יודעים איזה קושי היה לי? אתם יודעים מה זה לכוון תפילות של ימים נוראים? בית כנסת 100 מתפללים ויותר, ואני צריך לתמרן איתם על השנייה. לא על השנייה, על הדקה. באמת על הדקה. והייתי מודיע מה השעה אצלי, מי שזוכר. שלא, שימו לב, זה השעון. והייתי מכוון את הדקה לעמידה של שחרית, של מוסף, נעילה, מנחה. היה קשה מאוד. הפסקתי עם זה. זה לחץ נפשי. ואיך לתמרן, ואיך למשוך את התפילה, איך לזרז אותה. התמקצנו בתקופה איתו. כן. אנחנו נדבר על זה, אבל אני אענה לך במילה אחת. הוא שואל פה, צריך לעשות גם על השאלה, זה גם לוקח זמן, כי אומרים אנשים לא שומעים את השאלה. הוא רגע התפלל בנץ, והיום אין לו מניין בנץ. על המעשה, מי שרגיל, התפלל בנץ ביחיד. הלך לבית מלון, וזה קורה. בית מלון, יש הרבה אנשים. חבר'ה, מי רוצה לקום לנץ? יצביעו לו 4 אנשים. נראה שאין סיכוי שיקומו בנץ פה. אמנם יש 200 איש בבית מלון, אבל אדוני, באנו לנוח, לא באנו פה עכשיו לקום בנץ. תפלל. ניגע בזה. עוד מעט, יש עוד כמה נקודות חשובות בשיעור הזה, בעזרת השם. גם על הנושא של להקדים עם הנץ. תכף, תכף. לא במניין, לא יחשב לו במניין, אבל זה עדיף מאשר במניין. יפה רבי יוסף, הגדרת את הדבר יפה. התפלל ביחיד, לא בציבור, התפלל ביחיד ולא נקרא במניין, אבל זה עדיף מאשר במניין. יפה, כתחילה זה בנץ. שאלה יפה שואל. אנחנו נענה בקצרה, בסוף זה לא יהיה תוכנית למאזינים פה בסוף. הוא שואל, הוא רואה באמת, לא הוא חלילה, כן? הוא שואל, מישהו רואה באמת שאשתו קורסת. עם הילדים, באמת, מסכנה. אותי, אחד כזה חייב להישאר בבית. פשוט הדבר. פשוט הדבר. בהזדמנות, אני לא רוצה להאריך בפרט הזה, יש בפוסקים התייחסויות, שטיפול בילדים, יש אפילו פעמים פטור מתפילה, לא על יחיד, פטור. לא שאל את זה, הוא שאל שהגיע מצב, והנה עכשיו אשתו קורסת, מה עושים?
לא, עצור היום, חבר'ה, תכנסו לסיפור. אישה שקורסת בבית, השם ישמור ויציל. השם ישמור, ופעמים, זה יכול להיות קריסה לא עליכם, לא עלינו, של חודשיים שבן אדם בסגר. לא תקום פעמיים צרה. אני כתבתי ספר לפני שנים, בתקופות שלא ראיתי תור השמש. לא יצאתי מפתח הבית כמה חודשים. לא תקום פעמיים צרה, אשתי לא הרגישה טוב, לא יצאתי מהבית. אם יצאתי לגיחה של ממש ככה, כמו גנב וחוזר. שבתי, אז כתבתי את כל קיבה מועד סוכות ארבעת המינים. אין, סביב השעון הייתי. שלא תדעו ושלא נדע. שהשם ישמור, יש, כמו שאמרת, קריסה, אם קורה שהיא קורסת, אז תיתן מהר לפני כן ברקס, שאז באמת הקריסה תהיה שאלות יותר איזה. הלאה, נחזור לבסיס. עכשיו, פשט מרן רבותיי, גם מי שיש לו 10 אנשים בבית, ישתדל להתפלל בבית כנסת. יש לו מניין, בית כנסת. נכון? יושבים כל הגיסים. נו, הסעודה השלישית, מה אתה אומר? בוא נעשה ערבית, אנחנו פה. לא, אני מכה 10. לא, לא, לא יחיד, מה פתאום? לא יחיד. שאלה יפה שאלת. אלך לבית כנסת במניין. אם בבית כנסת ביחיד או 10 בבית, ודאי 10 בבית. אומרים לו, אז אנחנו לא הולכים, רוצים להתפלל פה. והוא מתעקש, בואו. מה זה הדבר הזה? לא עושים עניינים מחוץ לבית כנסת. יפה מאוד רבי יוסף. יפה. דיברנו מכתם לדוד כותב, שבאבלים לא עליכם לא עלינו, גם מתפללים בית הכנסת, יש להם אישור לצאת מבית הכנסת ולבוא אליו להתפלל איתו. יפה מאוד. נכון. ולמה? יש נחת רוח גדול לנפטר שמתפללים בבית שלו. איך? 7 ברכות לא מתפללים בבית. 7 ברכות יפעלו בבית כנסת. מה זה 7 ברכות? מה הבעיה? כי אתם קובעים, נגיד לך, אתם קובעים מאוחר, ובאים אנשים שלא התפללו. עכשיו, איפה תפתח להם מפתח, איפה זה? האמת בהלכה? לא רק זה, חנוכת בית אתה עושה, נכון? אותו סיפור. זה בא ממקום שאותם אנשים, רובם בכלל לא מתפללים. בואו נגיד ככה. אם הם היו מתפללים, לא הלך מניין. כי הם היו כבר מסודרים. אם זה חורף, כבר התפללו. נכון או לא? ואם זה קיץ, גם ככה אתה מתחיל מאוחר. אלא מה קורה? דרך כלל הם לא מתפללים. אפילו עם כיפה יש כאלו לצערנו, מפספסים תפילות. לא קשור לציבור פה, אבל אני יודע מה אני אומר. איך אני יודע? אתה יכול לפגוש פתאום במקום, יוצאים איזה מקום באחד בלילה, מישהו פה לא יתפלל ערבית? יא חביבי, כמה הרימו יד? כולכם הייתם רוצים להשתיב לך? אולי כן, אני לא יודע. קורה את זה, קורה הרבה זה לפעמים הזה, זה מה שקורה. אז במקרה כזה, אני אומר לך, מה תמשור אותה לבית כנסת, לא יהיה תפילה. אבל אם אתה יש לך מפתח, ואתה בכנסת סמוך, ואתה יכול לקחת את כל אלו של החנוכת בית, להתפלל בבית הכנסת, חד משמעית, תעשה זה בבית הכנסת. אז אמרנו, אמרנו, זה משהו אחר. זיכוי הרבים, אני אתפלל איתם בבית, ואני אתפלל, אני אמרתי לכם כמה פעמים, אני אתפלל עם אנשים, ואני עושה את זה כל שבוע כמעט. כמעט כל שבוע אני עושה את זה. אני מתפלל מנחה, ולפעמים גם ערבית, עם ציבור כדי שהם יתפללו, אף שאני אומר להם, שזה לא נחשב שהתפללתי בציבור. הם לא מצטרפים למניין בכלל. חלילה שבת בפרסיה, השם עזור אותם בתשובה שלמה. ואני אומר להם, אתם כמו גויים. לא צוחק. אתם דינכם כמו גוי. וגוי לא מצטרף למניין. אומר, אז למה אתה מתפלל איתנו? שואלים אותי, לכם דוגרי? כי אני אוהב אתכם, לפחות שתזכו להתפלל, אז אני מתפלל אתכם, כי אתם מצטרפים למניין רק ל... מה קרה למיקרופון? יש דברים שהוא לא רוצה להשמיע, המיקרופון הזה. אתם שומעים. נוציא שישמעו גם הצופים. יחזור בקצרה. חלילי שבת בפרצה לא מצטרפים למניין. אבל לקדיש וקדושה מצטרפים. למה? קידוש השם הם מצווים. זאת אומרת, אני מתפלל איתם, עושה איתם קדושה, עושה עמידה קצרה, עושה קדיש, עושה קדושה, ומצטרפים. אבל תפילה במניין, אומר רבי משה פיינשטיין, אני חושב שהתפללתי ביחיד. כן. לא, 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 אין, זה בדיחה, רבי משה. זה בדיחה לקבל תשובה לשעה הקרובה. זה בפורים אני לא אומר לאנשים יעשו.
זה אין תשובה. תשובה, תעשה תשובה. אחד שאל אותי, כבוד הרב, אני מוכן השבת הזאת בלבד לשמור שבת בשביל לענות לתורה בשבת חתן של הבן שלי. מה אתה אומר? אמרתי לו, למה אתה לא יותר מתוחכם? תקבל עליך בזמן שאתה עולה לתורה, אתה לא נוסע באוטו, וזהו. אתה אומר שאתה ממשיך הלל שבת. אלא מה, אני רוצה בשביל התורה, הפעם אני לא אעלה. אני מבטיח, שאתה עולה לתורה, גם אתה לא מחלל שבת. אין דבר כזה, מפורש בפוסקים. אם הוא לא מתכוון לשמור שבת ברצינות, נשאר בחותמת מחלל שבת. רבותיי, אנחנו לא החמרנו עליהם. החמרנו על השבת, לשמור את השבת סך הכל. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדבר. אז מילה אחת. אז לזיכוי הרבים, כמו שאתה אמרת, אני אתפלל בחנוכת בית, אשלים להם עניין, כי הם לא יבואו לבית כנסת. לא יבואו איתך לבית כנסת. לא יגררו. עזב אותם, אנחנו לא מתפללים לך, תאמרו לי עכשיו, הידורים, בית כנסת, עניינים. אני אשלים להם עניין, נצטרף איתם. העיקר זכות הרבים, זה גובר על כל ההידורים האלה. כן. ודאי שעדיף. ודאי שעדיף, כן. הלאה. הלאה, בואו נמשיך משהו היום. אבל, בגלל שהוא אבל, הוא נהיה פתאום צדיק. אם הוא חלל שבת, אז הוא בבעיה. אבל לא מצטרף, כן. מה נבהלנו? אתם יודעים מה זה חילול שבת, רבותיי? אנחנו לא תופסים מה קורה פה בכלל. שכחנו על מה אנחנו מדברים בכלל. העבירה הכי חמורה, רבותיי. נשו בסקילה, על מה אנחנו מדברים בכלל? אתם עושים מה אנחנו מדברים בכלל? אני לא רוצה לתת דוגמאות, זה מוקלט ומוסרט. אני, שיושב עם חילונים, אומר להם דוגמאות, שרק אני מתחיל את הדוגמאות, הם לא רוצים לשמוע אפילו. אנשים שאני הכרתי בכלא, איזה עבירות עשו, שאתה בעצמך, מבחינתך, נכניס אותו למיקסר של קציצות אפילו. ומה התורה נותנת לו? וזה נסע במרצדס בשבת. לעזור לאלמנה ויתומים. להביא לזקנה לאכול, ויתרו בו שתיים, ואמר, בכל זאת אני יכול לעזור לה, זה יסכלו אותו, והוא ייתנו לו בית מלון. שמעתם? איך יכול להיות? התשובה היא פשוטה. אם אני יודעים מה זה שבת, לא נשאלים את השאלה הזאת. זה מתחיל שאנחנו לא יודעים מה זה השבת. הבעיה בנו בהבנה שלנו, רבותיי. לא יודעים מה אנחנו מתעסקים בכלל. אם יודעים מה זה השבת, אז השאלה לא הייתה מתחילה. כמו שאחד אומר, מה הבעיה? לחץ בכפתור, שלח עכשיו לסוריה שש טילים, הדליק את כל, את כל האזור. אומר חייל, מה עשיתי? רק לחצתי. רק. גם... אור. הוא רק הדליק סיגריה. רק. אומר הזוהר, מי שמחלל שבת, כמו לקח מחט ודקר בבבת עינו של קודשי בריחו. תגידי, על מה הוא אמר דבר כזה? אני עוד לא ראיתי. אני לא בקיא בזוהר, כן? תראו מה זה בר מינן חילול שבת. אז אתה אומר לו, גוי, זה עוד עדין, מה שאמרת, גוי. עדין. ולא צריך לפחד מהאמת, רבותיי. לא נכנסים עכשיו לזה. הלאה. כן. תפילה בבית בעשרה, אומר החיי האדם, עדיף מעשרה בבית כנסת, שימו לב, אם הוא בורח מחברים רעים ולצנות. שמעתם? יש מניין בבית, ויש בקסט, בקסט אבל לשם לצנות והוללות וערק בתפילה, ואתם יודעים, כל הבעיות הקשות, והוא לא יכול לעמוד בזה מסכן. אז הוא תפלל בעשרה בבית, עדיף לך. אוהו. אומר הפרי מגדים, אדם יושב בבית, כן רבי יעקב, איך? יביאו ספר תורה לבית. מותר להביא ספר תורה לבית בשביל קריאת התורה? לא צריך, זה לפי אשכנזים שלוש פעמים. לספרדים מספיק פעם קריאה אחת. וגם רבותיי, מי ששובר את הראש להביא עשרה ללוות אותו, כותב הרקנתי, טוב שעשרה ילוו אותו. תעטוף אותו בתלית מכובד, שים אותו בכיסא באוטו, עם חגורה טוב, סע לאט, מותר מעיקר הדין לקחת ספר תורה לקריאה אחת, שזה צורך אמיתי. לא סתם כל אחד משעמם לו עכשיו בעושה זה. אפשר? גם אפשרי. אפשרי. אף שלכתחילה צריך לקרוא את קריאת התורה לפני מוסף, כן? לחה למעשה, כתבנו על זה תשובה בלי בדלחתה, עוד לא יצא נראה לי, לא נראה לי בחלק ד', שבמקרה צורך,
שימו לב, מקרה צורך, אפשר להקדים מוסר לפני ספר תורה. מוסף. יש להם חובת ציבור, נכון? נכון? כן? יש פעמים בית כנסת, יש לך חדר נוסף, ויש ספר תורה אחד. הוא קורא בתורה, הגיעו להם לקריאת התורה, מחכים, מה עושים? שהוא תלמדו משהו. אנשים יברחו, לא ישמעו, לא יתפללו. המקרה כזה, התרנו להם, תעשו מוסף, ואחרי מוסף יהיה ספר תורה. אף שבמקורות של הסדר, בפסוקים למדו, איך זה הולך, שחרית, מוסף, ספר תורה, מוסף, יש סדר בדברים. זה לא סתם. אבל במקום צורך, הסדר הזה לא מעכב. גם פה אותו דבר. אם זה הסיפור, זה מה שיעשו. אחד אומר, תשמע, אני מתפלל בבית, אני מכוון, בקסט אני לא מכוון. לא יכול לכוון. יש עמולה, רצים, לא יכול לכוון. נו, לכאורה, מה אתם אומרים? לכאורה זה טענה חזקה. הוא לא יכול לכוון בתפילה, מינימום, איפה הנשמה של התפילה? אומר הפרי מגדים, כן, אבל אדם רוצה לכוון בתפילה, מה זה מעלה? הוא רוצה לכוון, הוא רוצה להתפלל, הוא לא בא לקרוא פה איזה טקסט. אומר הפרי מגדים, שימו לב, רק לאדם גדול, בדרגה מסוימת זה מותר. אנשים פשוטים אסור להם. אז אם תגלה על מישהו שהוא מתפלל בבית, או שזה אחד שחקן, או שזה באמת בא ממקום שהוא לא יכול לכוון איפה שיש ציבור, לכן הוא נאלץ להתפלל בבית. הלאה. אותו דבר מביא שבט הקהתי בחלק ד', סימן מ"ד. אדם מכובד, אם הוא מאחר לתפילה, יגיע לבית כנסת, ימתינו לו הציבור ויהיה תורח ציבור. התפלל ביחיד כדי למנוע תורח ציבור. שמעתם? התפלל ביחיד. זה יום על יום, זה פושע. קרה מקרה עכשיו שהתעכבו לו. לא, שנייה, לא דיברתי על עמידה. זאת אומרת, הציבור מחכה לו לתפילה. אלו שמריחים בעמידה, והציבור כולו מחכה, שנייה. אם זה מדי מופרז, אז הרב צריך לומר לו שלא יחכה. בהלכה מותר לרב אפילו לעשות עושה שלום. אחרי יהיו לרצון עם רפי והגיון ליבי הראשון, כדי למנוע תורח ציבור. הייתי בקריית גת, רב קהילה רבי משה שם שאל אותי, כך הוא מספר לי. הוא אומר, אני עושה עמידה, כולם סיימו פה להתפלל. ואז, קולט שכולם סיימו, אז אני מסתובב ועושה לחזן, תתחיל. חזן עושה, לא, אני לא מתחיל. אנחנו נחכה לרב. או מי אמר שכל הציבור מסכים? בגלל שהחזן הזה חסיד שלו, מי אמר שכל הציבור מוכן? זה דבר ראשון. אמרתי לו, תעשה עושה שלום מיד אחרי הוא לרצון עם רפי. ויש בפוסקים, תתפלו לשמוע, יש מקרה שנתיר לו לעשות עושה שלום בהשיב השופטנו, בלי לדבר. תעשה כאילו עושה שלום. גמר, מתחילים, תחזור, תמשיך את העמידה. יש בפוסקים, בגדולי האחרונים שכתבו, מי שמתבייש, צוחקים עליו. נהיה רבן גמליאל. כולם גמרו, שהוא מסכן, מתבייש, לא יכול... מאיפה נכנסתי? מה עשיתי? אם הוא מצפצף, אשרב. אבל מסכן, זה החברה שלו, נפלו עליו כולם. זה מאיפה נהיה עכשיו רבן גמליאל? תעקור רגליך באמצע 18. נרגעתם? לא רק תור ציבור, הכבוד שלו, הוא מתבייש, צוחקים עליו. תור ציבור, אני אמרתי, יהיו לרצון עם רפי. זה... זה נקודה שצריך לשים. אנחנו נגיע לזה בעזרת השם. מה הסיבה שמחכים לרב? למה הסיבה שמחכים לו? אתם חושבים בשביל לכבד אותו? הטעם שהפוסקים מביאים זה לא בשביל לכבד אותו. גם לא את התורה שלו. זה עניין שאם לא יהיה פה מישהו מוגדר שנחכה לו, יהיה בלגן בתפילה. תחשוב שאין רב, תראה בתי כנסת מה קורה, סיים, מתחיל. הוא רמז לו, מתחיל. אין כללים. ואז מה קורה? הרבה אנשים מפסידים קדושה. אין צורה לתפילה. אז עשו תקנה, אבד, זה נקרא אב בדין, או הרב הקהילה, מחכים לו. וכתוב הפוסקים, אם אין רב, אז יחכו למישהו הנורמלי שבציבור. איך? כן. אדם נורמלי, ממוצע, אם לא, תראה מה קורה. יום שאין רב, תראה, הוא סיים, מיד מתחיל. מה מתחיל? 150 איש עוד בעמידה, איך אתה מתחיל? או מקרה אחר, אתה רואה בית כנסת, איך עושים זה אני לא יודע, 2.5 דקות, כולם יושבים, סיימו את התפילה.
אתה מתחיל, השם שפתי תפתח, עוד לא גמר, תעשה שפתי תפתח, אתה חוננתנו. איך עשה את זה? אני לא צוחק, איך הגיע לתה חוננתנו? יבוא. איך? הלאה. איי, איי, איי. כותב ספר חסידים רבותיי, עוד דבר חשוב לדעת אותו, אני אומר לכם מה כתוב. אין לאדם לעמוד בתפילה ליד אדם רשע. יש שיכול לערר ערעורים רעים והשכינה תתרחק ממנו. השלום אומר, אם הוא מכוון אין לחשוש. כף החיים אומר, יש להיזהר איפה שאפשר, רבותיי. אם אין חשש לפגיעה, תשתדל לעבור מקום. יש רשע בא לבית כנסת, אל תשב לידו. הגדרה של רשע, אני אגיד איזה משפט, אל תתעצבנו אבל. לא אני אומר את זה, אבן עזרא אומר אותו. ראיתי לפני שנים, הפכתי, מצאתי את אבן עזרא הזה. אבל לא לבעל, זה לא על כולם. אומר אבן עזרא, סתם עשיר רשע. אני מקווה שרק דרוישים מקשיבים לשיעור הזה. ככה אבן עזרא כותב, לא אני. מה זה מעניין? עוד דקה אתה נופל. כמה מיליונים יש לך? אני אגיד לך אם אני אמשיך או לא. סתם עשיר רשע. כך אומר רבי אברהם אבן עזרא. אני בעיניים ראיתי, רבותיי. איפה המקור לא זוכר כרגע. אבל ראיתי, אני לא אומר לכם ציטוט שמישהו העתיק. הגעתי למקור שלו. סתם עשיר, בדרך כלל הרשעים, לא כולם, יש עשירים צדיקים. בדרך כלל עשירים, רשעים. למה רשעים מתעללים באנשים, רמאים, סוחטים, מושכים אנשים? לא חסר סיבות. אבל לא צריך להגיע לזה. יש עוצים נקל, ודאי. הנה כבודו בלי עין הרע, מסודר ו... הנה רבי יוסף, בלי עין הרע, אחד האוליגרכים שלנו. אבל אתה שואל מה זה רשע, נו באמת, אתה עושה צחוק. אני בטח לך רשע חריג. מה זה רשע? חסר מה זה רשעים? שם ישמור, מה זה רשע? אל תשב ליד רשע. אומר מרן סיפיות, איך? לא שומע. לא, לא, לא הכוונה לזה. לא הכוונה לזה. אומר מרן, סיפיות, סיפיות, כשעומד עם הציבור, אסור לו להקדים תפילתו לתפילת הציבור. למה? הרי הוא מבזה את הציבור. יעני, אני לא מתפלל איתכם. עוד פעם אני חוזר. בוא נהיה ביחד, לאט לאט. כשעומד עם הציבור, לא שמעריך, אסור לו להקדים תפילתו לתפילת הציבור. הוא מתחיל לפניהם. אני לא מתפלל איתכם, אני מתפלל לפניכם. רגע, רגע, זה הכותרת, תכף נראה את הפרטים. אז אני... רגע, רגע, נראה. תכף נפתח את כל האופציות. אני רק עכשיו... רגע, אנחנו עוד לא סיימנו את הכותרת אפילו. את הכותרת עוד לא סיימנו. אין? השעה עוברת, ואין הציבור מתפללים, לפי שמעריכים בפיוטים או במסיבה, לסיבה אחרת, זה מרוקאים. כל מזמור, ני, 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 ני. חמה רבי עובדיה פעם, שמעתי. אם תשקור לי, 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 אול ני, ני, אול נכדי. אול ני, ני. יודע מה אני מתכוון? נו. בקיצור, מעריכים, מעריכים. עובר זמן קירת שמה, עובר זמן תפילה. זמן תפילה הולך להיגמר. אומר לחזן, הלו, זמן תפילה. לא נהגנו. לא נהגנו. הייתי בזה בית כנסת, תאמינו לי, שתי דקות הוא תופס את הנץ. אתה כבר בקרוב לנץ. לא נהגנו. זה התשובה, לא נהגנו. פללים קבוע, אל תשגע אותנו. לא נץ, לא כלום. בסדר. היום למשל, הרבה מניינים שתפללים בזה. למה לא תרוויח נץ? שתי דקות לפה לשם, אתה בנץ, למה לא? אומר מרן, מקרה כזה אתה יכול לזה. אבל בלא שעה עוברת, התפלל הפיוטים והתחינות עם הציבור, ולא יפרוש מן הציבור, אפילו לעסוק בדברי תורה. זה עד כאן הכותרת. עכשיו, יש לנו פה רבותיי הרבה שאלות מעניינות בסיפור הזה. הורי, אדם רוצה להקדים את הציבור כדי לתפוס את הנץ. שמעתם?
שמעתם? הוא בא לבית כנסת, הנה העמידה שלהם בעוד 5 דקות, והוא רוצה להזדרז, להתחיל העמידה, כי הנץ הגיע. הם שמה לא אכפת להם, לא יודע מה קרה, נמשכו, לא יודע מה תגיד. רבותיי, מרן רבי עובדיה, בפשטות בבי העומר, חלק בית סימן זין, אומר אין בעיה, תתחיל. אבל רבו ירבך מביא, כך הוא לומד פשט בשולחן ערוך, כך הוא כותב, מביא אותו בתפילה כהלכתה פרגים אל הערה למד זין, אחד כזה שיצא החוצה, שלא יתפלל בנץ איתם. למה? כי אסור להקדים תפילה לפני הציבור. חכם בן ציון, בתשובה באור לציון, נשאל, אני עכשיו מתפלל עמידה, אני אף פעם לא מספיק קדושה. מי שאל את השאלה הזאת? אתם יודעים מי שאל את מי? מי שאל את מי? לא סתם הוא כתב על זה. חמיב, חכם יהושע שרבני, שאל את חכם עובדיה. וחכם עובדיה כתב לו תשובה באבי העומר על זה. איפה נמצא? תראו בחלק בית סימן זין, שם התשובה לרחם שרבני, ואור לציון בחלק שני, פרק ממי סימן חף א'. האם יכול להתחיל עמידה לפני כן, כדי להספיק יפה, יספיק את העמידה, ועד שיגמור, הם התחילו אחריו, יגמרו, יביא הקדושה. אומר רבי עובדיה, תתחיל, זה נקרא תפילה. אומר רחם בן ציון, רחם בן ציון אומר, לא רשאי לעשות כן. אתה מקדים לפני הציבור, מרן אומר, אסור להקדים. הקדמה שהיא מועטת גם הוא מחמיר. לא, הסיבה היא שהוא מבזה. מבזה אותם. כאילו, אני לא מתפלל איתכם, אני מתפלל פה ולא איתכם. איך? לדעתו אחד כזה שיפסיד קדושה. מה אומר? התחיל זה הבעיה. לשיטתו התחיל. רק אם יצא החוצה. אומר רבו ירבך, אם הוא רוצה לגמרי לפני הציבור את כל העמידה, כי באמת הציבור הזה מתעכב, כל העמידה הוא לא יספיק איתם, זה יצא החוצה, יעשה כמו שאמרנו, וזה בסדר. עכשיו, כן. חמש דקות זה כבר הרבה. כף החיים מביא בתזוזות של זמנים 2-3 דקות. ככה כף החיים. נכון, זה הכף החיים אומר, לא יודעים מדויק. נכון, נכון. החזון איש, דיברנו על זה נראה לי, בטח דיברנו, לא? אחד השורים דיברנו על זה. החזון איש בכלל אומר, אל תדקדק שלא יהיה תפילתו קבע. מה זה הדיוק הזה? כאילו, אתה עומד על השעון, איפה נשמע שלך? אתה עומד כמו איזה אחד, קבע, תפילתו קבע, עומד לפי הזה. אומר, אבל, אומר, 2 דקות, אף אחד לא יכול לדעת בדיוק. 5 דקות זה כבר הרבה. הלאה. עכשיו, אחד מסכן, חולה, רוצה לאכול, אז הוא רוצה להקדים, כי הוא רוצה לאכול. שזה מחלוק את הפוסקים רבותיי, אבל ברור שאם ניכר לציבור שהוא חולה, והוא מקדים למה? כדי לאכול משהו, עושה עמידה ומיד אוכל איזה עוגה, משהו מסכן, אז הוא עשה את זה לצורך. אז לא ניכר פה שהוא מבזה את הציבור. מקרה כזה מותר לו להקדים. באותו בית כנסת. עכשיו, מה יש לנו? אדם נמצא בציבור רבותיי. והוא ממהר לפרנסה שלו, חייב לצאת. וזה קורה, נכון? קורה, התעכבו אולי המניין ביוצר, התעכבו הציבור, אדוני, יש לי 10, מה זה הדבר הזה? אז התפלל ביחיד שמה? התפלל ביחיד, הוא חייב להתפלל ביחיד, אין מה לדבר, הוא אומר לעבודה. שאלה אם יצא מחוץ לבית כנסת או לא. הלכה למעשה רבותיי. באחרונים מי שירה בעיקרי הדעת, הכף החיים, עוד לפני כן שוט יד אליהו סימן זין. אם הציבור כולם ששם, מניין קטן, 10-15, שכולם מכירים אותו, יודעים, הוא התפלל איתנו כל הזמן, למה הוא עשה את זה עכשיו? כי יש לו 10, יודעים, הוא ב7 חייב לעוף. אם הוא מאחר, הוא יגיע מסכן ב-11 לעבודה. אין, חייב לצאת, לא עזור בדין. שגם מניין יתפרק הוא יוצא. אחד כזה נתיר לו להתפלל ביחיד, בבית כנסת. אבל אם לא ידוע, לא מוכר, הוא עכשיו חדש פה משהו כזה, הלכה למעשה, צא החוצה, תתפלל עמידה. אל תעשה עמידה בתוך הבית כנסת. אתה מבזה את המתפללים, למה? כי אתה מקדים לפניהם את התפילה. לא הבנתי. מה שאלתם? לא הבנתי.
אז זה סוגיה אחרת כבר. שאלה גדולה רבי יוסף שואל, ואם הוא עשירי? אני אומר לאחד כזה, אם אני אגיד לו, אל תצא, מחר לא בא להתפלל. תקשיב טוב, אני אומר לו תצא, ואין לו שום כללה. אין לו שום כללה, אין עוזבי השם יכלו. והבאנו בזה פוסקים מה שאני אומר. אדם הזה לא סתם יוצא, הוא לא סתם יכול לחסוך או לא, הוא באמת לא יכול, זה לא משחק. תגיד להעיר את הילד, אז העיר אותו בעוד 5 דקות יחור. בסדר. אין, יש לו הסעה. הסעה, את אדם עובד לך בקירת גד והסעה שלו מגדרה. אין רק לצאת אוטובוס עם בלגן והמעסיק יחס עליו, והסתבך בכלכלה שלו. תפרק את המניין. אני פעם כמה פעמים היה מישהו עשירי, אמרו לי, מה אני אעשה? לא, אמרתי, תלך, שלא יהיה מניין. אמרו, בסדר, לא, תלך, מה אתה מחכה בכלל? תפגע בפרנסה שלך? לא הבנתי. נתמשיך ביחיד, מה נעשה? זה לא סתם, אתה יודע, עקשן. יש לו סדר. זה לא הסיבה. אדם באמת אנוס. עכשיו, תבין לעומק גם, אם אני אומר לו ככה, מחר אין לך, הוא לא בא להתפלל יותר. אני הולך שם, אני מסתבך, אני הולך להתפלל בבית, עזוב אותי. לסכן את עצמי, לא יוצא לגמר הסיפור. המגן אברהם, מי שיש לו 2 בתי כנסת להתפלל, או קרובה או רחוקה, איפה הוא ילך? שכר פסיעות, ילך לרחוקה. רחוקה. אומר מרן רבי עובדיה בחווה דעת, בחלק ב' סימן ת', אבל הוא עובר על בתי כנסת. אומר הרב, אין בזה חשש שאין מעבירים על המצוות. אין חשש. למה? למה? לא, מה זה אין מעבירים על המצוות? אתה מדלג על משהו, אתה פוגע בו. אבל אם אני בכלל לא עושה אותו, מה יש לי לפגוע בו? אני לא מתפלל פה. אין מעבירים על המצוות, שיש לי פה 2 מצוות, אני עושה אותם, אז מה אתה מדלג עליו? למה? הוא לפניך, תעשה אותו קודם. אבל אם אתה בכלל לא קשור אליה, אני לא עושה אותו, אז אין פה מעבירים. בפרט שיש פה גם שכר פסיעות, לכן מותר לו, עכשיו, מה זה שכר פסיעות רבותיי? האדם נוסע באוטו, יש לו שכר פסיעות? נסע בקורקינט, אופניים. איך? יש לו, תלר, זה על חשבון מי בדיוק? מי אמר שכן? לא מצאתי שום דעה שאומרת שכן. תורה לשמה סימן מם. בצל החוכמה חלק ד' סימן כ"א, כל מי שראיתי, אין שכר פסיעות על מי שנוסע על גבי בהמה, או רכב, או אופניים, או כל מה שאתם רוצים. תודה רבה. אני אמרתי שיש מצווה לרוץ לבית הכנסת, אז מי שנוסע באוטו לא מקיים את המצווה, לכן יחנה רחוק. אבל השכר פסיעות, שכל פסיעה יש לך שכר עליה, אין לך ברכב. כי אם אתה בא מרחוק, אז מאיפה שתרד מתחיל הפסיעות. לכן אם אתה יכול ללכת ברגל מהבית לבית כנסת, הכי טוב. הכי טוב. או, אבותיי, בחזרה מה שאתה שואל, שימו לב מה כותב דמשק אליעזר, רב פאפו, ערך שכר פסיעות, אף החוזר מבית כנסת ובית מדרש לביתו מקבל שכר פסיעות. לכן, עדיפות, הלוואי הייתי עושה את זה גם בכולל, עדיף לחזור הביתה ברגל. רק אתה לא יכול, צריך להביא את הילדים, אתה עושה, תלך משם, קיצור, זה לחץ של הצהריים, אתה לא יכול לעשות את הדברים האלו, בלגן, אבל שכר פסיעות גם בחזור. לכן, ברגל, עכשיו, תקשיבו, טוב, טוב, מה כותב הגאון רבי יהודה צדקה? יש לו ספר כל יהודה על התורה, פרשת בחוקותיי, עמוד רש ג' תראו מה הוא כותב. אומר, אדם עשה פסיעות מהבית לבית כנסת, הלך חתיכה דרך. הגיע, נכנס לבית כנסת, בוקר טוב, מה נשמע? שמעת איזה התקפה עשו בעזה הלילה? אומר, נכנס, התחיל דברי חולין, הפסיד את כל השכר פסיעות שלו. ככה הוא כותב, רבי יהודה צדקה. אומר, שכר פסיעות זה לאחד שמגיע להתפלל ישר. אבל מדבר דברי חולין, לא לומד או לא מתפלל, איבד את הכל. עכשיו, תלמיד חכם, חכם עובדיה בחווה דעת, נשאל בזה, חלק ב' סימן ת'. מה אתה אומר לי ללכת בכנסת רחוק, שכר פסיעות? אני ביטול תורה. אומר הרב, אם זה ביטול תורה, תפלל בכנסת הקרוב. עומד תלמיד חכם, יתפלל בקרוב. אז מה לזה, יישב ילמד. שכר פסיעות, יש איזה סדר עדיפות. או, כותב הרב פלאג'י, יש אחד שהוא כנסת קרוב, אבא שלו מתפלל שם. אבותיו, יש עניין להתפלל כזה שכל המסורת, אתם יודעים. למעשה מביא הרב, התפלל בקרוב.
או למשל, יש חשש למראות אסורות. יש לי פה ליד הבית, מה אתה מריץ אותי מחכים עכשיו, צניעות, בלגן? כותב הרב בחווה דעת, גם כן התפלל בקרובה. קורא, יש לו, שימו לב, חיי אדם מדבר בזה. או קרובה ברוב עם, או רחוקה לא ברוב עם. יש חר פסיעות. מה עדיף? איך? עדיף, כותב הרב, התפלל בקרובה. קרוב. יפה. עכשיו כותב מרן ככה, שימו לב רבותה, סעיף י' א', תראו איזה לשון קשה. זה כולה תפילה, מה אתה עכשיו, תראה איזה התקפה. איש שיש לו בית כנסת בעירו, ואינו נכנס בו להתפלל, נקרא שכן רע, וגורם גלות לו ולבניו. בית כנסת, והוא לא להתפלל, כן, מחילה. הלאה, הלאה. שאלה יפה הוא שואל, יש אחד מקריאת מלאכי, יש עליו מכרז כל יום, רבים עליו, הוא אומר, קריאת מלאכי מניין מצומצם 10-12 פועלים, או 7.5 בעבודה, 10-12, תפילה, זמן תפילה, לא פועלים, אבל הבעיה ששתיהם רבים עליו. עכשיו, שהוא אמר שתיהם רבים עליו, הוא תקע אותי, כי באתי להגיד לו, איפה הוא יציל את המניין, זיכוי הרבים. נכון? תראה, אם באמת בשתם המניין יתפרק ואנשים לא יתפללו, בוא נראה את הנזק שיגרם. אם נגיד הוא הולך עם אחד, אז השני הוא מפיל, נכון? בוא נראה הכי גרוע. אם לא, אין שאלה בכלל. הוא הולך להפיל את המניין. עכשיו, איפה הוא הולך להפיל את המניין? מי ייפול? אם אחד ייפול והשני לא, תעזור למי שיפול. אלא מה תגיד לי, כולם ייפלו? שתם נופלים? אז אם כל מקרה אחד נופל, שתם נופלים, תפלל בזמן ולא בפועלים. הבנת אותי? עוד פעם. אם אנחנו נמצאים במציאות, שאם הוא לא מתפלל, שתי מניינים קורסים. אין מניין, כל מתפללים ביחיד. לא יבוא להתפלל. זה השכונה, וזה הקהילה שלו. הולך לעבודה, הולך לעבודה, אין בעיה. אבל אתה יודע, אנשים פה, אם לא יהיה מניין, הכנסת תיסגר, רבי יאיר. כן, אבל אותו רב שלימד ואמר את זה, אמר גם כן, שאם יש פה מניין שיכול לקרוס, אז זיכוי הרבים יש לו עוצמה הרבה יותר מכל הסיפורים האלו. מי? חבר'ה, אתם באים ללמד אותו מה הסיפור שם, אני לא מבין. הוא שואל סיפור ספציפי. אתה יכול להחלט, אולי הם יכולים בשבע, או יכול בעיר. רבותיי, זה לא השאלה הייתה. יש פה שאלה כזאת, איך הסיפור? זה הסיפור. ואם אין, תמציא סיפור כזה, מה אכפת לך? אז אמרתי, אם בעבודה זה יקרוס ואנשים לא יתפללו בגלל זה, לא יתפללו, אני לא מתפלל, עזוב אותי, כמו שיקרה בקריית מלאכי, מן הניפול, אנשים לא יבואו להתפלל. אז יש פה שתי מקומות הולכים לקרוס. והוא הולך להציל, את מי להציל, את זה או את זה. לעניות דעתי, תפלל בשבע וחצי. הרי כל מקרה אם תתפלל, אז למה תתפלל בדיעבד פועלים? אלא מה תגיד לי, הוא יקרוס? מה אתה עושה? אז השני גם יקרוס. אבל זה לא הרבה אנשים לא ככה, רבי... לא אורן, אורל. זה לא השאלה, ידידי. תתמקד בשאלה. לא, לא, במניין פועלים, מה פתאום? זה בדיעבד. למי שבאמת לא צריך. שאלת אותי, לא יודע מה אמרו לו כל אחד, מה שרבו מורה לא יעשה, אני לא חלילה זה. הלאה. כותב החסד לאלפים, רבותיי, תשמעו מה הוא כותב, אני חשוב לי להגיד את זה, כי זו תופעה שגם קיימת. מה אני אגיד? יש אנשים רגילים להתפלל בעזרת נשים. מכיר את התופעה הזאת? אין נשים ביום חול. הוא התפלל בעזרת נשים, נוח. כנס לבית כנסת, נוח לא עזרת נשים. רבותיי, אני אומר לכם מה כתוב, אני לא הייתי, באמת, אני אומר לכם, קורא לכם מה כתוב. כותב חסד לאלפים, פה, בצדיק, עוד וב, אותם אנשים, אני אגיד? אני לא דוקא, אלא לי אומץ להגיד את זה. יש לך לב חזק, רבי שלמה? נידונים בצוער או תחת. אני אומר לכם, רב פאפ חוזד לאלפים. זה לא סתם, זה פוסק. ביטוי כזה מצא?
אומר, אתה רגיל, בעזרה תגיד אם אתה נורמלי, כסף בית כנסת, מה יש לך? בוא, לא חד פעמי. חד פעמי נשים אותו באיזה קוקה קולה רותחת. רגע, שיש, יש פה ריח מראשון, הגיע רגע, זה רגע. אבי אופיר, מה אמרת? איך? חשוב על זה. מה אומר רבי רמי? איך? משהו אחר. זה חדר לימוד. אבל מתפללים בבית כנסת, והוא עומד בעזרה כל הזמן. אתם לא לוקחים את האנשים האלו. תיכנס לבית כנסת, מה אתה עושה באחורה? איך? זה גם איזה, גם איזה סוג צוער או תחת. מתבייש לי... מה, הוא מעלה פה ידידנו רבי אלדד, אומר פה דבר, וואי וואי, איזה נקודה. לא רוצה להגיד שם מקום מפורסם. זה, לא יודע איך לקרוא לזה ביטוי ככה חד. אני לא אתבטא. אתה נכנס לבית כנסת, כל אחד כמו פריץ איראני. יושב, עתיק של התפילין מימינו, אבל עם מרווח שהוא חס שלום לא יגע פה, תוך ג' טפחים לבוד. עכשיו, כל מי שבא אפשר לשבת? שב שמה. אתה רואה בית כנסת, 40% מהשטח תפוס רק באנשים, כל השאר בתיקי תפילין, ואתה נפר כמו שנור אצל ריב עם אנשים, ואם אתה לחצת מישהו, אז הוא מסתכל לך כל התפילה, נודניק, מה אתה יושב פה? מקום, אני מכיר מקום מפורסם. יש שם את המחלה הזאת, לא יודע מאיפה באה. ואז מה גורם? מה שאתה אומר? ההוא מסכם, מה צריך לריב עם אנשים? הולך לעזרת נשים ונגמר הסיפור. לא, לכאורה, אי אפשר להאשים אותו. אבל אנשים צריכים לפתוח את הראש. מה זה ג'וק הזה? מאיפה הגיע הדבר הזה? אם אתה כנסת 400 מקומות, 10 מתפללים, נו, למה אתה צוחק? צריכים במושב גם ככה? מה אתה צוחק? ואלו שבאים הדובון בכלל, הוא צריך ספסל. הדובון, כיסא אחד, אבל פתוח, שיתייבש לו. והתיק של התפילין, ואם בטעות הוא מניח רבנו תם, זה עוד כיסא לרבנו תם, אני לא צוחק איתכם. אתה רואה שם אחד יושב, שתיים לא יושבים. אחד יושב, ואין מקום. זה אגואיסטיות, מאיפה באה אגואיסטיות הזאת, אני לא יודע. אגואיסטיות פשוט. אתה רואה אנשים מסכנים מתבזים ומרגישים כאילו הם נודניקים. מה זה הדבר הזה? לך לשתי בלחים. אני לא אומר שזה נוח, אין מה לעשות. יש שולחן בחוץ, שלב ערימה, 7-8 תיקי תפילין אחד על השני. כן, אין מקום, השתי בלח מלא. מה זה עושים על הכיסא תיקים? מה זה שתיות אלו, מאיפה זה בא זה? כיסא מיועד לאנשים לשבת. איך? איך? הלאה. איי, איי. איך? עזרת נשים זה נפרד. לא מתפללים בעזרת נשים. פלל בתוך הבית כנסת. הגומל, מישה שמברך את הגומל, זה צריך להיות בתנאי שהמחיצה לא מגיעה עד התקרה. אם היא מגיעה עד התקרה, היא צריכה להיכנס לתוך הגברים. מה עם צניעות? אומר רבי עובדיה, אני נכנסת לשנייה אחת. לדעת רבי עובדיה ככה. היא לא יכולה להיות בחוץ ולברך. צריך להיות לפני העשרה. אם היא בחוץ, אז זה לא חלק מהעשרה. את צריך להכניס אותה לבפנים. מתביישת, אלא מה יש נשים, בפרט במגזר החרדי, מה, אני אכנס לגברים, נפלת על הראש, דבר כזה. מה שאנחנו עושים מקרה כזה, מוציאים 10 גברים לבחוץ, וברכת שם, אין מנוס. אין מנוס. איך? או, אומר רבי יוסף, כן, יפה מאוד. איך? מה היה? את אני לא מעודכן מה יש. מה אמרו? הוא שואל מה אמרו. שאל אותו קודם כל מי אמרו. אחרי זה שאל אותו מה אמרו. הוא אומר, בהלכה יומית שהם מוצאים בטרפים, הוא אומר לך. לא יודע מה הרב אמר להם שם, אני כל וואטסאפ אני צריך לדוק מה אמר. סיפרתי לכם מהיו ביבנה פה? לא סיפרתי לכם? וואי וואי. יש פה בכנסת, איך קוראים לה בכנסת? איך קוראים לה בכנסת הזה? תפילה למשה. אני שם בשיעור, אמרתי שם איזה הלכה, כל הקהילה קמו. צעקות, מאיפה זה? בא, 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 בא. אחד אני רואה אותו שקט ביניהם, אבל זה הכי בעייתי. הוציא את הטרפים,
מחפש, אמרתי, בוא נזה, נראה לי מחפש באינטרנט אם אני צודק. גרוע ויכוחים, אני עוקב אחריו, בעיניים, תתן להם לצעוק. גם אמרתי, רבותיי, שנייה, לפני שאני אענה, אתה שמה, מה בדקת באינטרנט? אומר, בדקתי מה שאתה אמרת, ובאמת קלעת. אמרתי לו, קודם כל יישר כוח. מי זה הרב שם באינטרנט שבדקת, שאמר כמוני? לא שמתי לב. תראה איזה... הוא מסתכל ולא עומק מי. אולי זה נסראללה. מה, אתה תבדוק. פתח עוד פעם, אומר, כתוב, הרב בנימין חוטה. כך היה, תשנו אותו, זה היה קטע כזה. מה זה, אי אפשר לסמוך עליהם, תראה. הוא כבר, טל מסייע לי, כי הוא היה באינטרנט, מי? לא משנה מי. לא, דקה לעזרה יוצאת, זה אותה תקרה של כולם, בדרך כלל. אז גמרנו, אותה תקרה. בסדר, באותו גובה יש חדר. אז אם זה לא למעלה, אז היא מתחברת איתם. אם לא... רבותיי, נסגור רק את הפרט הזה, זה חשוב. אומר מרן החידה, מי שמתפלל בביתו בעשרה ולא נכנס לבית כנסת, בזה לא נקרא שכן רע. מניין קבוע, שנייה אחת, מניין קבוע גם כן. מניין בעירו בבית פרטי והוא לא נכנס, כן? לבית פרטי, רבותיי. יש מניין ביישוב, בתוך בית. הוא לא רוצה להתפלל שם. אז איפה הוא מתפלל? בבית. אם זה מניין קבוע, רבותיי, זה שכן רע. עד כדי כך. יש לנו פה עוד. אומר מרן החידה ככה, תשמעו מה אומר. לא לקחת את זה למעשה, זה רק אנשים יחידים מותר להם לעשות דבר כזה. אדם שלומד תורה כל הזמן בביתו. יש לו בחדר הלימוד פונה לבית הכנסת חלון, והוא שומע את התפילה. והחדר שהוא נמצא נקי, אין שום תינוף והכל, כותב הרב, עדיף שיתפלל בו מאשר בבית הכנסת. למה? כי שם הוא לומד תורה כל הזמן. אבל כל זה, אומר הבן איש חי בבן יהוידע, ברכות דף ח', לא מחמת עצלות. אבל אם זה מחמת עצלות, אומרת, מה מתאים לי עכשיו, אין לי כוח לצאת. אומר, אם זה מעצלות, נקרא שכן רע. כך כתוב הבן איש חי. בעזרת השם, שבוע הבא, סעיף י"ב, זה מצווה לרוץ לבית הכנסת. אחרי זה, לגבי לירוק בבית הכנסת. אחר כך להיות 10 ראשונים, רבותיי, כדאי לבוא, השורים האלו זה הכל מעשי, אקטואלי. השם יזכנו בעזרת השם, כשם ששימח אותנו קודשה בריחו, שהוריד כמה ג'וקים גדולים היום אחרי צהריים, יהיה רצון, נעשה לחיים בקרוב, שנראה את ראשו של, איך קוראים לו? סינואר, מתגלגל כמו כדור בעזרת השם, וכל אויבינו ייפלו, וכל זה, זה לא הגיע הישועה, לא לשכוח. ומחכים בעזרת השם בכל שופרו של משיח, כמובן הכל רבותיי ברשות רב המוסדות רבי יוסף רומנו השם שמו וחיהו שימשיך כל שבוע לבוא לשיעור שיהיה בשורות טובות אמן ואמן רבי חמי הקשה אומר רצה קשה מזוקות ישראל לפיכך ובעליהם תורה ומצוות שנאמר אדוני וצימן